אני מאוד אוהבת את ישראל, ובגלל שאני נולדתי בישראל, אני מאוד אוהבת אותה. אני אוהבת את ארץ ישראל וכאן נולדתי. אני אוהבת לגור בישראל, כי זו ארץ יפה. אני מאוד שמחה שכאן נולדתי. אני אוהב בקיסריה את החברים ואת הבית ספר, ונורא כיף בקיסריה. אני אוהבת את יום העצמאות. המקום הזה פשוט מדהים, כאילו מכל המקומות שהייתי בארץ, אני כאילו, לגור בקיסריה זה מקום ממש נהדר, בגלל שמטפחים אותו תמיד, ויש שם פעילויות ממש כיפיות, ופשוט כיף לגור פה בגלל שיש פה אנשים כאילו ממש נחמדים, וכאילו אין פה רעים, וכאילו כל החיים פה טובים פשוט. אני אוהבת את הקאנטרי. וגם את הבית שלי. יש לי בריכה שאני מאוד אוהבת אותה, מאוד. אני אוהבת את הפרחים. אני אוהבת כל קיסריה כי היא יפה ויש בה הרבה צמחים. אני אוהבת ללכת לעיר העתיקה ולאכול שם גלידות. כל הפעילויות הן גם מועילות לקיסריה. הבית ספר מדהים עם המון כיף, דברים שעוזרים. הוא עוזר ממש ללמוד, ממש. והמרכז תמיד הולכים לשם ותמיד יש שם מה לעשות, וגם אתה מסתובב והכל ירוק ואתה רואה את כל הדברים, וגם קיסריה זה מקום קטן ואתה יכול נגיד ללכת ברגל לכל מיני אנשים או לכל מיני חוגים שאתה צריך. אני מאוד אוהבת ללכת לגן. בקיסריה אני אוהבת את העצים שיש בקיסריה. היא כל יום פורחת והיא מאוד יפה עם העלים הירוקים. שרשרת הבטחות אמיתיות, יקירתי, אנא סלחי לי, אני יודע שטעיתי. ואני אוהבת את יום הזיכרון, השואה, את הטקסים היפים שיש פה. אני אוהבת מאוד את יום העצמאות כמובן, הנוער, עם כל הפעולות שתמיד עושים ביום שישי ושלישי. ואף פעם לא משעמם וממש מטופח פה. מאוד אוהבת את היישוב הזה, כי בשבילי היישוב הזה מעל הכל הוא בית, ומאוד כיף כאן כי יש מלא אטרקציות להיות בהם, כמו הנמל, ולהיות אפילו בשכונה, לטייל בפארק.